אז מה גם נגיד דמות של משפחת אזולאי, משפחת אזולאי. אז היום יש לנו סרטון, כמו שאתם רואים, כולם פה בעניינים. אז זה הערוץ שלי, ואני רוצה להגיד לכם שיש לי שני ערוצים, אז יש פעמים שאני מתבלבל בין יונתן מלאכי ואביה למשפחת אזולאי. מי שצופה בי פה, אז תלכו גם לערוץ השני, קוראים לו יונתן מלאכי ואביה, תצפו בשני, פה אני התחלתי עכשיו, כי זה עם הפלאפון הראשון שלי, הטלפון החדש שלי, שהתחלתי לפני כמה ימים, הוא שבור לרסיסים, הטלפון הזה שאני מצלם איתו עכשיו, אבל זה לא, היה לי יותר טלפונים, בזמן זה היה לי גם ישן, אבל הוא לא נשבר, הוא כזה ככה, יפה, הכל בסדר איתו. אז אני יונתן אזולאי, שלום לכולם. היום יש קייטנות חנוכה ואני בביתר לא, כי לא בא לנו לביתרים עד הכיתה ג', אני בכיתה ג' ויותר בכיתה י', אבל לא בא לי. כאילו, קייטנה אחת, יאללה בוא נשאר בבית, נעשה כיף חיים עם אמא ואמא. אז תקשיבו, אם אתם תמצאו את הערוץ שלנו, הערוץ השני, יונתן מלאכי ואביה, יעזור לי הכי מאוד, אז זה הזמן שלכם להירשם לערוץ, להפעיל כפתור במסך, לשחק סרטון, 1, 2, 3, 4, 5, הספקתם? תכתבו בתגובות. גם זה אני עושה בסרטונים השניים, בערוץ השני, אז כדאי לכם לעקוב פה. והסרטונים בערוץ השני, אתמול עלה סרטון חדש, היום יום ראשון, אתמול במוצאי שבת הלך סרטון חדש, סרטון במקום היום. היום שאני מעלה בסרטון זה מוצאי שבת, או יום ראשון, או יום רביעי, או יום חמישי. הבנתם? זה הימים, אני מעלה בכל השבוע. לא מה שבא לי, איך שבא לי. אז תקשיבו, אני יונתן, ויש סרטון היכרות, מכירים את יונתן, אז תכירו אותי. ביי, נתראה בבלוג הבא.